בלון? מעשה ב5 בלונים? אמא של רותי, נכון? הביאה מתנה, שמחה לסיסן לכל ילד בלון. בלון כחול לרותי, נכון? בלון ירוק לאורי, נכון? צהוב לרון, סגול לסיגלית, לאלון, אדום בלון. אורי שמח. ליה, מה זה? כוס. בלון. נכון. בלון. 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 מה זה? מה יש לאבא שרון? בלון. בלון. נכון? בלון. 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 ואז החתול מיצי קפץ על הבלון הסגול, נכון? את יודעת לספר את זה? ותספרי מה קרה כאן. מה קרה כאן, ליה? עם חתול? מה זה? איזה יופי. אוקיי, ליה, הבנו את הפרינציפ שלך. נכון? בלון, בלון. כל הילדים אמרו שלום לבלון.